אוקיי, אז קניתי דג בשוק. אני אציל לכם אותו. חזק את השקית ככה. הנה הדג. הוא די חמוד. תגיד שלום. חשבתי על כמה דרכים להכין אותו, עוד לא החלטתי בדיוק איזה. הנה נחזיק אותו כוחו, הוא דוג. אוקיי? והתלבטתי איך להכין אותו. מצד אחד בא לי לעשות משהו ככה אולי בתנור, משהו במחוות. עוד לא החלטתי, אבל בסופו של דבר הגעתי למסקנה שמה שהכי בא לי ספציפית כרגע, היום, לאכול את הדג הזה, זה פשוט לאכול אותו בצורה הכי פשוטה שאפשר. בלי שום טריקים ושטיקים, פשוט ליהנות הפעם מהטעם הטבעי שלו. מלח, פלפל, אולי פפריקה, וזהו, ולטגן אותו. פשוט לטגן אותו בשמן. אז אני אראה לכם איך אני עושה את זה. אז זהו, בא לי פשוט ליהנות מהטעם שלו ככה, בלי משהו שיגיד לי, אני גם פה. לפעמים בא לך לאכול ככה דברים. יאללה, ניגש לעבודה. אוקיי. זה טעים. פשוט בול, בול, בול. זה תענוג. בול. הקריספיות של האור עם הטעם של הדג. אוי, זה פשוט מדהים. מנה כזאת במסעדה. בשוק זה עלה לי דג שלם 27 שקל, אני חושב שמנה כזאת מסעדה 90 שקל, אם לא יותר, פשוט מדהים. תענוג. אין כמו דג מטוגן. זה הכי בריא, אבל פשוט אי אפשר להחמיץ, עם התכון כזה פשוט כמעט אי אפשר להחמיץ. טוב, הדג לגמרי יצא טעים. מקווה שנהנתם מהווידאו. דג מטוגן, לא הרבה עבודה.
אפשר במקום להשתמש בצ'יפר, להשתמש במחבת עם שמן, שמן עמוק. זהו, תודה לכם על הצפייה, אני ממשיך לאכול פה את הדג, נתראה בווידאו הבא.